אז אני רק אציג אותך. אנחנו מהמם. היום שמחתי להזמין ושמחתי שאורי נענה לזה, לבוא ולהציג את כל הדרכים שבה הוא מנגיש את החומר, גם הצגות, גם חידונים, גם גישה אחרת מחוץ לקופסה, לפחות שלי. אז אורי, זה שלך, קצת פרטים עליך ואנחנו נתחיל. תודה, שמי אורי, אני בעברי המאוד רחוק למדתי רפואה, וכשסיימתי רפואה החלטתי שאני לא מעוניין לעסוק בזה. במ- במשך הרבה שנים עבדתי בבית ספר יואל גבע, הייתי שם גם מנהל פדגוגי בשלב מסוים. לפני בערך 6 שנים עשיתי הסבת אקדמאים להוראה, וכיוון שאני למדתי רפואה, אז הדבר היחיד שהייתי יכול לעשות אליו הסבה זה ביולוגיה. אז עשיתי הסבה לביולוגיה, בכלל ידעתי שקיימת מגמת מדעי מערכות בריאות, ובמקרה ממש כשהתראיינתי לבית ספר גיליתי שזה קיים, ואני מלמד בתיכונים משנת הקורונה, כאילו מלפני 5 שנים, לא השנה, לא 19 אלא 2020. אז אני מלמד עכשיו שנה חמישית, הגשתי 3 כיתות לבגרות במדעי הבריאות, וזהו, ויצא לי, כיוון שאני אומר על הבגרות, כי זה בעצם אומר שיצא לי ללמד את כל החומר. ברגע שצריך להגיש לבגרות, אז אין ברירה, אני חייב להכין את הכל איפשהו. וזהו, וביקשו ממני שאני אדבר איתכם, אני לא מרגיש, באמת, אני כאילו לא מרגיש שאני עומד להגיד לכם משהו חדש שאתם לא יודעות קודם, אבל מה אכפת לי לדבר? נכון, אנחנו מתפרנסים באיזשהו אופן מזה שלא אכפת לנו לדבר, אני חושב. אה, אם יש לכם משהו להגיד, לשאול או משהו כזה, אז תשאלו, אני רגע אשתף מצגת. אורי, אני הייתי רוצה שאם תוכל להגיד משהו לגבי החץ, לגבי לגבי פרויקט החץ, שיש לך כמה, אני הבנתי שיש לך כמה תלמידים, הפרויקט החץ? חץ, חוקרים צעירים, ל- לא, לא. אה, זה לא אתה. אני, לא, זה לא אני. פרויקט החץ היחיד שאני מכיר זה שמיירט טילים מאיראן, וזה אצלנו שייך למגמת הפיזיקה, לא מדעי בריאות. אנחנו, לא, אנחנו לא חוקרים צעירים, זה לא אני, סליחה. יכול להיות שאגב, יכול להיות שכל האירוע שקורה כאן היום הוא בטעות, ואני לא בן אדם הנכון. בקיצור, אז ניסיתי לחשוב כאילו מה קיים במצגות שלי ומה התפיסה שלי שנמצאת, ואני חושב שבגדול אני מאוד מרחם על התלמידים. אני חושב שללמוד בבית ספר זה נורא קשה. אנחנו מאוד רוצים להשלות את עצמנו שאנחנו מעניינים ושכיף, וזה נורא קשה להיות סטודנט. אני לא יודע איך אצלכם, גם אצלנו המון פעמים מדעי הבריאות מגיע ככה לקראת אה, סוף יום או בקצוות של יום, והם עייפים, זה לא משנה כמה מעניין זה יהיה, הם אחרי מתמטיקה ואחרי ספרות ואחרי תנ"ך ואחרי היסטוריה, ואני כאילו כל הזמן שואל את עצמי אחת השאלות שאני חושב עליהן לפחות כשאני עושה מערכים, זה לחשוב על מה שאני קורא לו חוויית לימוד, וחוויית לימוד זה בעצם השאלה היא איך אפשר להכניס להם באיזושהי רמה שיהיה להם נחמד, שיהיה להם נעים, שיהיה להם טיפה כיף, כי שוב נקודת המוצא שלי, וסליחה שאני אומר את זה, זה שבגדול משעמם להיות תלמיד בתיכון. זה קשה. אז אני מנסה לחשוב, וניסיתי ככה לחשוב מה פחות או יותר הדברים, ולשים לכם דוגמאות מתוך מצגות שלי, כי בעצם הקטליזטור לפגישה הזאת הייתה שם, אמרו לי שהם משתמשים במצגות שלי, ניסיתי לחשוב מה זה נכנס בהם. ואני אתן לכם דוגמאות מכל מיני מצגות, למרות שבשלב מסוים גיליתי שנהייתי עצלן, ופשוט עבדתי כמעט עם המצגת לאנדוקרינולוגיה שלי. אז אם תראו הרבה דוגמאות מאנדוקרינולוגיה, זה כי בשלב מסוים הייתי עצלן ולא היה לי כוח לפתוח עוד מצגות. בסדר? אז אני מתנצל מראש. אתם מלמדים את הכל? כאילו כל מי שכאן מלמד את כל החלקים בזה? ואת כולכם מלמדים גם אנדוקרינולוגיה. כן, כן, הכל, הכל. אז הכל טוב, בסדר גמור. טוב, אז בגדול, כשאני חושב על חוויה, חוויה יכול להיות בכל מיני דברים, זאת אומרת, חוויה יכול להיות אפילו ברמה של מצגת קטנה עם קריצות, משהו שמחייך, משהו שנכנס, כל מיני כלים קטנים שעוזרים לזכור שפה פנימית של מורה, זאת אומרת, ברגע שיש שפה פנימית, משהו שחוזר על עצמו, משהו שהוא טכני, זה מכניס מעין זר לא יבין זאת, זה מכניס לנו משהו שהוא ביחד ככיתה, שיהיה פחות טכני ויבש, כמובן הפעלה של תלמידים, ואחד מהדברים שתלמידים מאוד אוהבים, זה קליניקה. אני חושב שהרבה הלכו למגמת מדעי בריאות, כי הם, א', כי הם ראו אנטומיה של גריי, זאת אומרת, לדעתי,
הרפואה בארץ חייבת הרבה תודה לאנטומיה של גריי. אני אומר להם בהתחלה שיהיו מוכנים לזה שרוב הרופאים לא חתיכים ורוב הרופאות לא חתיכות, ולרוב לא מתנשקים בזמן שתופרים, אבל זה מה שיש להם, והם כאילו מאוד חושבים על הפן של הקליניקה, ואני חושב שהמגמה שלנו במבנה שלה, כאילו הקליניקה נמצאת קצת בצד, למרות שזה המשחק הכי כיף עבורם. אז כאילו לחשוב על, לפעמים זה לצאת מתוך דוגמה של קליניקה ולאפשר להם לפענח, למרות שהם לא יודעים עדיין כלום. לפעמים זה לסגור בקליניקה. לפעמים זה לתת להם כל מיני משחקים, דילמות אתיות הם מאוד אוהבים. בקיצור, לתת להם לשחק בלהיות רופאים, כי זה הסיבה שהם במגמה, הם רוצים להיות רופאים, וסליחה, הם חושבים שהם רוצים להיות רופאים, עד סוף י"ב כמות הרופאים מתוכם הולכת ויורדת, וזה נראה לי סבבה, הם מרחיבים את האופקים שלהם גם. משחוק, ומשחוק זה לא רק קהות, זאת אומרת, איכשהו קהות היה מאוד פופולרי, אבל זה יכול להיות חדרי בריחה, זה יכול להיות ג'פרדי, זה יכול להיות תחרויות קליניות וכן הלאה, גם מזה אני אנסה לתת לכם דוגמאות, הכל חוזר בסופו של דבר כמו קהות, יש שאלה והם צריכים לענות, אבל לפעמים כשאנחנו עוטפים את זה במעטפת אחרת, זה נכנס להם כיותר פאן, יש להם תחרות סביב זה, אז זה יותר כיף להם. ועוד משהו, אני לא מפחד להשתתות, זאת אומרת, ברגע שאני טיפה משיל ממני את הדמות, אני לא יודע מה, רצינית, ואני משתתה, אז האווירה קצת יותר מוקללת, וגם זה אני לא מפחד, ואני אתן לכם קצת דוגמאות תוך כדי. בסדר? יש? 100%. יופי. אז אני אתן לכם ככה דוגמאות לפי הסדר והדברים. אם תרצו אני יכול לתת לכם עוד דוגמאות, למשל זה מאנדוקרינולוגיה, אתם רואים את הבחורה כאן למעלה? היא מלווה את כל האנדוקרינולוגיה, סתם זה לא משנה. כשנדבר איתם על העוקף הטורקי ואני מסביר להם מה קורה, אז בלי להתייחס לזה מופיע מתחת הדבר הזה, אוקיי? זה ארדואן, כמובן שהוא יושב על העוקף הטורקי, כי אם זה ארדואן אז זה עוקף טורקי. עכשיו אני לא אומר כלום, אני מלמד אותם, אבל הם מבינים שזה מופיע, עצם העובדה שמופיע משהו כזה, מכניס איזושהי קריצה קטנה לסיפור, זאת אומרת, זה לא חייב להיות יותר מדי, אבל מספיק שיש איזו קריצה קטנה, משהו כזה, ולתלמידים, פתאום, שוב, מי שקולט, קולט, מי שנכנס, מוסיף משהו שמכניס טיפה חיות לעניין. והמקום הזה יכול להיות גם בדברים שעוזרים להם ללמוד. סתם דוגמה, זה מהמבוא למדעי בריאות, אני מדבר איתם על דברים שיכולים לגרום לתחלואה. וכדי שהם יזכרו את זה, אני אומר להם שכל מה שהם צריכים לזכור זה את אגם מזרחי, שזה מחלות אוטואימוניות, גידול, מולד, מטאבוליזם, זיהום, משהו רגשי, חבלה ויאטרוגני. ואז אגם מזרחי הופכת להיות גיבורה אצלנו, לפחות כשאנחנו מדברים על תחלואה, למשל באנדוקרינולוגיה ששוב חוזרת, כמעט כל אגם מזרחי מופיעה בצורה כזו או אחרת, בקרדיולוגיה קצת פחות, גינקולוגיה, גם אנחנו יכולים לראות את רוב הדברים האלו מופיעים. אני חושב שבאנדוקרינולוגיה ממש כל אחד מהדברים האלו הוא גורם למחלה. אז זה שוב איזושהי דרך להכניס קריצה קטנה וחמודה ומשהו שעוזר להם לזכור, ושוב הם אוהבים את הדברים האלו. לפני שאני עובר לבחורה הזאת, זה מגינקולוגיה ואני אלמד אותם על טאקו, שזה תסמונת דם ויסטית, וכשנדבר איתם על טאקו, מופיע אצלי הבחורצ'יק הזה, שוב אני לא עושה מזה עניין, הוא רק מופיע, אבל זה לא רק בוא נכניס את ההומור בקטנה, אלא אם תסתכלו על מה שעושה לו טאקו, זה די מה שקורה בתסמונת דם ויסטית, זאת אומרת, לא יודע, אחרי שאוכלים הרבה טאקו, אני חושב אנחנו נפוחים, כואב את הבטן, בטח שזה עושה חדשקונים כי זה מלא שומן, ולהם הדברים האלו עוזרים לזכור, כי זה קצת מקשר את זה לעולם הפנימי שלהם, זה מקשר להם להומור, את החוויה. אז זה מסוג הדברים שאני מנסה לחשוב עליהם, אגב, לפעמים זה בא לי, כאילו, זה נמצא אצלי במצגות, ולפעמים צץ לי משהו חדש ואני מוסיף אותו שיעור לפני המצגת, אני תמיד עובר על המערכים שלי לפני שיעור, כי אני לא זוכר כלום.
הגיל תקף אותי כנראה מוקדם ממה שצריך, ואני מגלה שקשה לי לזכור. כשאני מתחיל אגב לדבר על זה, זה ההתחלה שלי לתסמונת קדם ויסטית. זאת אומרת, אני מתחיל ממקרה, אני אראה לכם אחר כך עוד משהו שאני מתחיל ממקרה, והם כמובן לא אמורים לדעת כלום, כי הם עדיין לא למדו, אבל הם למדו כבר את הפיזיולוגיה והאנטומיה של הגניקולוגיה, ולכן להתחיל להבין חלק מהדברים. זאת אומרת, למה, מה המשמעות של שבוע לפני קבלת מחזור? מה המשמעות של מתוחה ועצבנית? איך זה קשור? וכן הלאה וכן הלאה, עוזר להם, הם יכולים טיפה להתכוונן, ואני משאיר את זה לפעמים כמשהו שאנחנו נפתור את זה תוך כדי. כלומר, כשאני אדבר על הקליניקה, אז הבחורה הזאת היא כבר גיבורה אצלנו. זאת אומרת, אני יודע לקשר לגוף הנפוח, אני יודע לקשר לפנים הפורחים, לכל הדברים שקורים איתם, כולל הטיפול המונע של זה. אני גם שואל אותם למשל, למה היא בכלל מדברת על זה? יש לכם מושג למה היא מציינת שרעיון זה לא לעניין? כי האמא והסבתא אמרו שאחרי הלידה זה עבר. נכון, דבר ראשון, אמא וסבתא אמרו, יש לנו טיפול בשבילך, שזה אמא וסבתא שהן מאוד דוחפות חזק, הייתי אומר, את הילדה הזאת. זאת אומרת, מסכנה, זה רמז שלהם, אנחנו לא רוצות יותר להיות לבד. וגם, חוץ מאמא וסבתא, למה עוד הריון זה משהו לחשוב עליו בסיטואציה כזאת? היא נפוחה. נכון, היא נפוחה, מתנפח לה הגוף, היא עצבנית, כל הסימנים האלו הם גם סימנים שיכול להיות תחילת טרימסטר ראשון. עכשיו, אותו משחק אני עושה עם תלמידים, זאת אומרת, יש כאן משהו שמבחינתם הם כאילו נורא מחכים לבוא נלמד לפי שטנציות מסוימת, ולא בוא נראה שרפואה, לפעמים, keep it simple, זאת אומרת, יש עוד דברים שיכולים לגרום לזה, וזה לא חייב להיות איזשהו תהליך של מחלה כללית. ושוב, זה כאילו, מבחינתם נחמד להם לגלות נכון, רגע, יש עוד דברים. אז זה דיברתי על הטאקו. כשאני מדבר למשל פולמינולוגיה, אז אני נותן להם, עוד לפני שאני נכנס למחלות, הם לא אמורים לדעת מה יש, אבל אני נותן להם להסתכל על הצילום הזה, לפענח רגע צילומים שילמדו להסתכל. אתם רואים מה יש לבחורצ'יק הזה? שלב מוגדל, מה זה, ופה משהו, הריאות... ריאה ימנית. נכון, נכון, נכון. יש כאן ריאה אחת שהיא מאוד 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 קדושה. יש לכם מושג מה יש לבחור המסכן? נפחת? אז נפחת היינו מצפים לראות משהו שיותר סימטרי. היינו מצפים לראות סימטרי, ובנפחת אנחנו רואים חלל בית חזה מאוד גדול, שרעפת מאוד, מאוד ירודה. לכן זה נקרא נפחת. ואנחנו רואים כאן משהו שהוא מאוד מאוד מקומי, זאת אומרת, אנחנו רואים משהו שנסתם לא בחד. ואותו תהליך שאני עושה איתכם, אני כאילו קצת מדבר איתם, עכשיו הם לא יודעים עד הסוף, אבל הם יודעים טיפה, ואני מפתח איתם, וזה דלקת ריאות. דלקת ריאות חיידקית, לרוב היא עונתית, להבדיל מווירלית שלרוב היא מפושטת. אז אני מראה להם, ואני טיפה מדבר איתם, עכשיו אנחנו עוד לא נכנסים למחלות, אבל זה טיזר. וכשאנחנו יוצאים מקליניקה, אז כבר יותר מעניין אותם, ואין לי בעיה לחזור לזה כשאני מגיע לזה. אז טיזר קליני פותח להם איזושהי סקרנות להוראה של הקליניקה, שהמון פעמים חוזרת להיות קצת טכנית. מה אנחנו רואים בהיפרתיירודיזם? טה. אבל אם התחלנו מסיפור וממישהו, אז זה מתחבר, זה מעניין, זה מקבל איזשהו פן אנושי. זה דוגמה להמטולוגיה. אני מתחיל המטולוגיה המון פעמים בתמונה הקלינית של בדיקות דם. הם כל פעם מקבלים בדיקות דם, והם צריכים אולי לא לדעת בדיוק מה המחלה, ולפחות להבין מה קורה כאן ברקע. מה הסיפור של רגע, אני אסלק את הגולגולת המפחידה. מה לדעתכם קורה לבחור המסכן הזה? זה גם בא עם סיפור קליני, אבל ויתרתי על הסיפור הקליני. מה זה, הוא לא מייצר מספיק תאי דם.
נכון, נכון, אבל נכון, לא רק נכון. אדומים, גם לבנים. נכון, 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 נכון מאוד, נכון מאוד. זאת אומרת, ממש אפשר לראות שהבחור הזה אין לו תאי דם. אוקיי? זאת אומרת, מה שיש לו כנראה זה אנמיה הפלסטית. נכון? יש לו ממש אנמיה הפלסטית. אנחנו גם רואים שיש לו לימפוציטים מאוד גבוהים, המוגלובין על הפנים, המטוקריט, MCV, זאת אומרת, אין לו RDW, הוא לא עושה כלום, הוא לא מייצר כלום, שזה על הפנים. אז אני שואל אותם, עכשיו הם לא למדו עדיין את הקליניקה, אבל אני שואל אותם, אוקיי, בא בן אדם הזה, אתם רופאים בחדר מיון, וזה בדיקת הדם שאתם מקבלים, מה אתם מחפשים עליו קלין, מה אתם חושבים שיקרה, או מה אתם עושים, אפילו דבר ראשון. עכשיו, הם לא צריכים לדעת המטולוגיה, הם צריכים להפעיל היגיון בריא, מה עושים עם בן אדם כזה שמגיע ככה, דבר ראשון? נותנים לו דם. יכול להיות שאנחנו ניתן, נכון, אנחנו ניתן לו דם לגמרי, נכון, כי הבחור אין לו כלום, אין לו מוגלובין, זה נורא, מאוד. איפה הסכנה שלו? אבל יש לו. הוא הגיע כעת לבית חולים, זו התמונה הקלינית שלו, מה הדבר הכי מסוכן, איפה נמצא בתמונה הקלינית הזאת, מה מתאי הדם זה סכנה. יש לי וואטסאפ, תאי צ'אט הדם הלבנים. נכון ישר מאוד, לבידוד. כן, לeukoציטים, הוא לא מיד מוגן. לבידוד, לeukoציטופניה. נכון, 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 מיד לבידוד, הבן אדם הזה מגיע לבית חולים, הוא משאבה של כל החיידקים. עכשיו, כמו שאנחנו מגיעים לזה, גם תלמידים מגיעים לזה. זאת אומרת, הם מבינים שיש כאן משהו שהוא דרמה קלינית גדולה. ברגע שיש להם דרמה קלינית גדולה, אז גם מעניין אותם להבין את זה וללמוד, אוקיי, אז מה אנחנו עושים? מה הטיפול? אז הם מתחילים לזרוק טיפול, אנחנו מתחילים טיפה לבנות את זה, ואז כשאני בא לתת את זה מסודר, בכלל גורם, מה זה אנמיה פלסטית? למה שתהיה אנמיה הפלסטית? מה אנחנו עושים באנמיה הפלסטית? האם זה one way ticket, או שבסך הכל יוצאים מזה, ומה ואיך? אז החלק המשעמם של הפן הטכני בלימוד שלנו, ויש לנו לא מעט כזה ברפואה, אני חושב שמדעי בריאות, הלימוד של זה למבחן למשל הוא מהמשמימים ביותר שיש, אגב גם רפואה, כי זה המון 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 שינון. המגמה שלנו במבחן בגרות אין כמעט חשיבה, אם נשווה את זה לביולוגיה, שזה כאילו הצד השני שלנו, נכון? כולנו, גם אצלכם כולם לומדים ביולוגיה עם זה? זה הגיוני. לא חובה, אבל הרבה מאיתנו גם מורות לביולוגיה. כן, אז גם אני, זאת אומרת, אגב, אני חושב שהכיתה י', השילוב של מדעי בריאות עם מה שלומדים גוף האדם, זה ממש מתבקש אותה כיתה ביחד, זה אותו דבר. אז בביולוגיה הם צריכים הרבה יותר לחשוב, וכאן לשנן, אז אם אנחנו עוטפים להם את השינון במשהו שהוא קליני, אז זה פן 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 מבחינתם, זאת אומרת, הם אוהבים את זה, זה לשחק ברופאים. זה מה שמביא אותי ללמד אותם על קושינג. זו תמונה של קושינגאית חביבה. אתם יכולים לראות את כל הסיפור שלה. כן. אני גם מציע להם בדיקות דם בשלב מסוים. ובעצם מכאן אנחנו מתחילים את התהליך של ללמוד קושינג, אבל מה שעוד אני מראה להם בהתחלה, אני אומר להם שזה הלפני וזה האחרי. או למען האמת, זה פה הלפני וכאן האחרי. זה, אני לא זוכר בעצם, זה לא, הפוך, תראה את הגיל. כן. הפוך. לא, האחרי זה הבריאה. נכון. אני מכירה את התמונות האלה. כן, כן, אנחנו כולנו הולכים אותו מקום. נכון. נכון, אבל ברגע כאילו כשהם רואים את השינוי זה מבחינתם וואו. ואז זה מעניין, ואז הם רוצים להבין, ואז זה מלחיץ אותם, כי אף אחד מהם לא רוצה להפוך את השינוי הזה, ואני אומר מהן, כי היא בת בתמונה, כי רוב הקליניקה של האנדוקרינולוגיה זה בנות, ולפחות אצלנו בבית ספר, רוב תלמידות המגמה הן בנות. רק תלמידי המגמה בנים. אנחנו רוב בנות, אנחנו רוב נשי, אגב, גם בביולוגיה רוב נשי. אני לא יודע אם זה אצלכם גם ככה. כן. נכון? אני חושב בכלל שעולם הרפואה, אני לא חושב, אני יודע, כי אני רואה את אלו שרוצים להיות רופאות, הופך ונעשה נשי, וזה לדעתי מעולה. אז
כשאני נכנס לקליניקה, אני גם מנסה לתת להם להראות להם קצת בשר של הלפני, אחרי וכן הלאה, ולצאת מזה. איתו אני גומר את הקושינג. איתו אני גומר לא את הקושינג, הוא דמות שלי באנדוקרינולוגיה. עכשיו רק תסתכלו על הבחור הזה והוא חמוד, אי אפשר לא להתאהב בו. נכון? הוא מתוק. תסתכלו רגע על הסיפור הקליני. זה לא בגלל, זה בגלל, סליחה על כן, כן. יעת הקלדה. הוא הגיע בגלל, זה סיפור אמיתי, הוא הגיע בגלל קטואצידוזיס. ואז אני שואל אותם, את התלמידים, מה אתם רוצים לשאול אותו? מה אתם רוצים לדעת? אתם רופאים במיון, הגיע בחורצ'יק כזה, מחייך קטואצידוזיס, מה אתם מבקשים ממנו? אנדוקרינולוגיה. מה אתם שואלים אותו? מה אתם מבקשים ממנו? קודם כל שולחים אותו לבדיקות דם, לא? כן, עד שמגיעות הבדיקות, אתם בחדר מיון, המעבדה מודיעים לכם שיש תור גדול, שואלים אם יש כאן סיכון חיים, ואתם את הקטואצידוזיס כבר נו, בדיקת מטפלים. סוכר, כאילו, במקום. יש לו סוכר גבוה. קטואצידוזיס, איך לא יש סוכר גבוה? כן, מה עוד ברור, אתם שואלים אותו? זהו. סוכר גבוה. להתרשם מהריח של האציטון. מה זה? להתרשם מהריח של האציטון. יש לו ריח של אציטון מכאן ועד הודעה חדשה, ואלכוהול, כי הבחור גם קצת שתיין. שיכור. כן, אבל הוא עליז, רואים עליו שהוא עליז. מה עוד? אנמנזה, אפשר לשאול אותו, לא יודעת. אוקיי, מה אנחנו מבקשים ממנו באנמנזה? תסתכלו איך הוא נראה. אם הוא ממש תמיד היה רגע. ככה. ככה, זה אקרומגליה. איך, הייתה כאן שאלה מאוד מעניינת. מה אם זה? הוא תמיד היה ככה. מצוין, נוגה, למה? כי זה אקרומגליה. לדעת מתי זה התחיל. כן, תסתכלו על הפרצוף שלו. אקרומגליה. איזה אף גדול, איזה מצח, תסתכלו על הלסת שלו. זה סיפור מינואר 23, וזה מתוך מאמר בניו אינגלנד, שהבחור הזה הגיע עם קטואצידוזיס, והרופאים ביקשו ממנו, זה אנמנזה, 3 שנים הפרעות בראייה, הם רובם לא עולים כל כך מהר על האקרומגלי, הם לא טובים כמוכם, אז אני מביא להם את זה, אני אומר להם יש לו הפרעות בראייה, עלה 3 מידות נעליים, ואז הם עולים על הסיפור הזה, וזה הבחור לפני 15 שנה. מלא. עכשיו, מבחינתם, זה שוב חוזר למקום שהם שיחקו משחק, והם בהתחלה הולכים על הרגיל, והם הולכים, אוקיי, ניקח לו סוכר, סבבה, לקחנו סוכר וכן הלאה, וזה איזשהו מסר שאומר, תקשיבו, רפואה, בן אדם הוא גוש של דברים ביחד, אתה לא יכול להגיד, יש לו סוכרת ויש לו אקרומגלי ויש לו בעיות לב, לא, אף אחד מהחולים לא קרא את הספר באמת, ואתם צריכים להתרגל לשחק בזה, ואז הם מתרגלים, ואז זה גם נהיה להם נחמד. עכשיו, עצם העובדה שזה סיפור אמיתי, והם רואים את התמונות, וזה ניו אינגלנד, זאת אומרת, וזה סיפור שאני אומר להם, תקשיבו, זה מה שקורה, זאת אומרת, הבן אדם הזה הגיע בגלל קטואצידוזיס, שזה היה משני לסכרת על בסיס אקרומגלי, שזה די מטורף, כי זה אקרומגלי לא אמור לעשות כזה סוכרת גדולה, אבל זה קרה, ואם הוא לא היה מגיע על הדבר הזה, יכול להיות שלא היו מטפלים לו בכלל במחלה הזאת. אז עם זה אני סוגר, אבל אני לא סוגר עם זה את האקרומגלי, אלא זה מגיע בשלב יותר מאוחר, הם כבר יודעים מה זה קטואצידוזיס, זאת אומרת, וזה כאילו קצת לעשות להם חזרה על חומר מאיזשהו מקום שהם לא מצפים לו. אגב, זה, אני חוזר לבחור, זה בדיקות הדם שלו, אתם רואים איזה IGF, נכון? וממש אפשר לראות כאן את הגידול. איפה אתה רואה את הגידול? רגע, אני אקח את ה... אימא'לה, זה מטורף. זה פשוט פסיכי. פה רואים את הגידול. כן, אני רואה. זה ענק. ענק, היפופיזה אמורה להיות קטנה, רואים שזה ממש כאילו יוצא מהסלע הטורקי שראינו קודם. ענק, ה-G8 שלו פסיכי, זה 65, צריך להיות 7.5. בקיצור, הבן אדם הזה מחייך, מאושר, אין לו מושג בכלל מה קורה לו, והכל הודות לרופא שלמד במגמת מדעי בריאות, ובא פתוח, וידע גם מה זה אקרומגלי. ואז אני שואל אותם, וממש כאילו רצתי כעת לרצף של מצגת, אני שואל אותם, זה מה שאתם אומרים רצף אצלי, לאיזה דמויות קולנועיות היו אקרומגלי?
כי רכילות וטריוויה תמיד הרבה יותר מעניין מאנטומיה, זה להכניס פלפל. אתם יודעים למי היה, איזה דמויות קולנועיות היו אקרומגלי? שרק, לאנדרי הגדול, שרק. הופה, יפה מאוד. שרק, הכי טוב, זה שרק, אני מביאה להם את שרק. אז אני גם מביא להם את אנדרי הגדול. חלק מהם לא יודעים מה זה הנסיכה הקסומה, אני שולח אותם לעשות שיעורי בית, זה לדעתי אחד הסרטים הכי טובים שנעשו אי פעם. אם יש לך את הקישור אני אשמח, כי ממש רציתי להראות אותו לבן שלי ולא מצאתי בימים האחרונים בדיוק. לא יודע. אני מתה להראות את הסרט הזה. ואני מראה תמונות ואני מספר קצת על החיים שלו ואני מספר מה היה לו, והעובדה שהוא לא רצה לעבור טיפול למשל, כי זו הייתה הפרנסה שלו. זאת אומרת, הוא מת בגיל יחסית מוקדם, ויורד קצת על התמונה הזאת מהסיקסי. זאת אומרת, נכנס פה איזה כמה דקות שבהם אנחנו עוזבים רגע את הרפואה ואנחנו מדברים על כל מיני שטויות מסביב, אבל מבחינתי זה רפואה. ונכון, כמובן שרק, נכון, עשה בדמותו של מישהו צרפתי. מוריס תיה, שהיה אגב תלמיד מבריק, זאת אומרת הוא למד בתיכון, הוא ידע 14 שפות, שזה די מדהים, ואיפשהו בגיל 20 התחיל האקרומגלי, מת בגיל 50, הוא גם לא רצה לעבור טיפול, זה מבחינתו היה הדרך שלו להסתכר. ועכשיו בעצם אני קצת שיחקתי בקליניקה ורכילות ושברנו את השיעור לדברים מה יהיה להם לספר לכם? זאת אומרת, כשהם יוצאים משיעור, הם לא יספרו לחבר'ה, תקשיב, למדתי 4 סיבות לאקרומגלי, כי אף אחד מהחבר'ה לא יודע מה זה אקרומגלי, אבל הם כן יכולים להגיד למה, אתה יודע מי זה שרק, אתה יודע על מה זה מבוסס, אתה יודע מה המחלה שלו, אתה יודע מה קורה, וזה כבר משהו שהם יכולים לצאת איתו החוצה וללכת למקום הזה של הסריטה או של הייחוד. ואני עובר איתם מכאן לפינה המכונה מהבגרות באהבה, זו פינה שחוזרת אצלי. אתם זוכרים שאמרתי שיש לי דמויות שחוזרות וקיימות, אז הזוג הזה זה מהבגרות באהבה, ולקראת סוף י"ב הם כבר מתחילים לקבל כל מיני טוויסטים, כי זה קצת זר לא הבין, זו שפה משותפת שלנו, אוקיי? הם כבר רגילים לבגרות באהבה, ושוב, הם צריכים להיות פעילים, אבל זה פעילים old fashion. למה old fashion? כי זה לענות על שאלות מהבגרות. זו השאלה שבאה אחרי זה, שאלה מהבגרות, שאלה קלאסית שחוזרת על עצמה, והם כמובן יודעים את זה, והם מאוד מאושרים, ויש כל מיני בגרויות מאהבה, ואני מודה שלפעמים אני ממציא להם שאלות מהבגרות באהבה, אבל היי, הם לא יודעים, אז מה אכפת לי, כן? אבל זו פינה חוזרת, ושוב, הדברים הקטנים האלו שמכניסים חיים והומור ושפה משותפת. בסדר, עד כאן אתם איתי, הכל בסדר? אני מניח שלא מחדש. מצוין אפילו. יופי. עוד דוגמה בלשחק רופאים, אוקיי? זה, כפי שאתם רואים, זה השלב שבו התצלתי וכבר נשארתי עם אותה מצגת. אני אומר להם, אתם רופאים, אלו בדיקות דם שקיבלתם מהמעבדה האנדוקרינית, ותספרו לי איפה הפתולוגיה אצל כל אחד מהם. אוי, זה בדיוק לקחת מהמצגת שלי. יכול להיות, אני לא יודע. אני צוחקת. מה השאלה? מה יש לחולים? הבנתי. אוקיי, הם צריכים לעשות, הם צריכים לדעת, הם צריכים לתת לי, אני אומר להם, זה הממצאים, תנסו לחשוב איפה הפתולוגיה אצל כל אחד ולהסביר לי למה. הראשון זה קושינג. נכון. מה קרה? אבל קושינג זה תסמונת, למה? מחלה ותסמונת, כן, אתה צודק. לא משנה, הכל זה קושינג, כי בהכל יש סטרואידים גבוהים. אוקיי, עכשיו השאלה היא למה יש קושינג. אוקיי, אז בראשון זה קל, אתה רואה שיש איזה אדנומה לאדרנל. יש עם 2 בלוטות מוגדלות. אז זה יותר מתאים לשני. גם יש לשני, סליחה. רמה גבוהה, רמה נמוכה. יש סיבה ששתי הבלוטות מוגדלות או בלוטה אחת מוגדלת. אוקיי. אם שתי הבלוטות מוגדלות, אז זה אומר ששתי הבלוטות מקבלות הנחיה, יאללה, קדימה, תגדלו. וזה גידול בהיפופיזה, זה אדנומה בהיפופיזה שמפרישה ICTH, וזה מגיע לשתי הבלוטות. 2, שרק הבלוטת אדרנל מוגדלת, זה באמת אדנומה. אדנומה ברוב המקרים היא לא תהיה סימטרית, זה לא הגיוני אם היא באדרנל, הרי מה זה אדנומה? זה תא שהתחרפן. למה שהוא יתחרפן באופן סימטרי? ואז בדיוק תהליך כזה הם צריכים להבין, וזה דרך לתת להם את ההבנה של המשוב השלילי,
של הורמון טרופי, של הורמון לא טרופי, של איך משפיע אחד לשני, מה ההבדל בין פגיעה בדברים שונים, למשל להבין ששלוש זה יאטרוגני, כי בעצם הכל נמוך חוץ מהסטרואידים, והאדרנל אין שום דבר שמצמיח אותו. 4 כמובן מאוד קשה להם, וזה להבין שמדובר במשהו אקטופי, אבל הם לא כל כך זוכרים את הגידול האקטופי שמפריש. וכשהם יוצאים מכאן וכשהם צריכים לנחש, ואני כמובן לא מעט פורס להם, אני מבקש מהם לתקן אחד את השני, וכל אחד מציע, וזה קצת נכנס למשחוק ותחרות, אז מבחינתם הרפואה הופכת להיות יותר חווייתית, זה אקשן, זה מה שאני אומר, פן, זה חוויה. בסדר? יש? כן, כן, כן. תסביר את 4 רגע, בבקשה. 4, זה, מה שרציתי להגיד להם זה, ההיפופיזה אין בה כמעט, זה הפרשה אקטופית, כלומר זה גידול לרוב בריאה שמפריש ACTH, כיוון שהוא מפריש ACTH הוא מתנהג כמו אדנומה בהיפופיזה, אבל ההיפופיזה עצמה היא לא עוברת כלום, אולי אם כבר היא טיפה קטנה בגלל משוב שלילי, כי יש רמות גבוהות של סטרואידים, אבל אין שם דרמה גדולה, וזה כמובן מחלה מזעזעת, כי קשה לרוב למצוא את הגידול, ואנחנו עבודים שם בפנים, וכיוון שהאקטופי לא יושב להם בתכנות של בוא נעבור בלוטה, הרי יש משהו בלימוד של האנדוקרינולוגיה שהוא מאוד, אוקיי, בוא נסתכל, היפותלמוס, היפופיזה, בלוטה, איך קוראים לזה, איבר מטרה, אבל זה, שוב, זה לא עובד ככה, זה רפואה, אז יש את האקטופי שלא משחק את המשחק, והם שוכחים את זה, ואז כשהם נופלים כאן, הם יזכרו את זה כבר יותר טוב לפעם הבאה. והאקטופי יכול להיות גם שמפריש ACTH וגם שמפריש קורטיזול? יש כזה ויש כזה? אני לא יודע, אני לא יודע, אני קצת נזהר, אני רק מכיר ACTH, מה שמפריש שאני מכירה. ACTH, זה מה שאני מכיר. תודה. זה מה שאני מכיר, אני לא מכיר אחר. אתה כנראה צודק, בחסיה. תודה. אם זה חסיה ואני, זה מגדיל את הסיכוי, אני לא בטוח, אני יודע מה שאני יודע בעולם המורכב הזה. אוקיי, אז זה כל מיני דוגמאות לדברים קליניים. אני חייבת רגע לעצור ולהגיד לך שמה שעשית פה זה כל כך מאיר עיניים, מכיוון שאנחנו גם בתוך כל אפילו הייתי אומרת שגרה, כן, אני אגיד שגרה, שמגיעים לאדרנל ומתחילים ללמד את כל הקליניקות ואת כל הפתולוגיות של האדרנל, זה כזה עמוס וכל כך קשה להם, אז כשאנחנו מגיעים לכל המיוחדים האלה, לפחות אני יודעת שאני את הגידולים האקטופיים האלה, אני אומרת, הייתם מאמינים שזה קורה מהריאות, ואז הם כן מאמינים או לא מאמינים, ואני עוברת על זה הלאה, אבל אני לא עוצרת להבין את המשמעות כמו שעשית בטבלה אחת פשוטה, שמסכמת את כל העולם ומלואו. זה פשוט יוצא מן הכלל. תודה, אבל שוב, מבחינתי זה לא זה העובדה, אני חושב שזה מסר, כאילו, שעובר אצלי די הרבה, רפואה זה לא מדע מדויק, זאת אומרת, אתה כרופא, יש בזה אומנות קצת, ואתה צריך להיות מאוד מאוד פתוח, ואתה צריך להיות מוכן. אני זוכר מהחוויה שלי כשלמדתי, אני כמובן אחרי הסטאז' אמרתי שלא, ממש זוכר סיטואציות שבהן, אני זוכר סטודנטית ששברה את הראש, בקבלה הראשונה שלנו בפנימית, היא קיבלה איזה זקן, היא לא יודעת מה יש לו, קראה את הריסון, פתחה את הכל כל הלילה, היא מספרת לנו את המקרה הקליני למחרת, אנחנו לא מבינים מה היא רוצה. הבחור היה זקן עם common cold, הוא היה מצונן, אבל כיוון שהיה מאושפז בבית חולים, והיא הייתה to date, והוא היה בן 89, את כל המחלות הכי מוזרות היא מצאה אצלו, אבל היא לא חשבה על ה-common cold, אוקיי? וזו חוויה שיש לנו, וגם הם נמצאים שם, זה משהו שנמצא כל הזמן. אז כל מיני דברים שקשורים למשחוק, אז אני אתן לכם דוגמאות לדברים שאני עושה איתם. אגב, אתם שמים לב שגם כאן יש לי את הבחורצ'יק כזה שרץ ברקע ומשתנה, ושוב זה משהו שמכניס בקטנה חיים. אני רגע אחת... זאת דמות שאתה לוקח מבינה מלאכותית? כן, זו מבינה מלאכותית, כל פעם מתחלף אצלי זה, אבל כעת אני גיליתי בחופש הגדול האחרון את עולם הבינה מלאכותית, וחיי השתנו, באמת. גם במקצוע שלנו עכשיו, כשאני הכנתי את המצגות, הייתי מחפש מקרים קליניים, זה היה, חיפשתי בספרות ודברים, עכשיו אני אומר לו, כתוב לי מקרה קליני, ואני טיפה עושה איתו זיגזג על זה, וזה פשוט תענוג. אני נותן להם... אז רגע, יש לי שאלה כאן עם הבינה המלאכותית. כן.
בעיקר אתה מתעסק עם צ'אט GPT, אני, עם מחוללי טקסט למיניהם, או יש לך כלים אחרים שאתה אני משתמש אימצת? בגדול ככה. ה-number one שלי זה קלוד. קלוד, אוקיי. קלוד הוא מאוד טוב בשפה. יש לי גם צ'אט GPT, שהוא יותר, הקלוד מותקן לאפריל 24, הצ'אט GPT היום, שניהם בתשלום, יודע גם לחפש באינטרנט, אז הוא גם יודע להביא לי, כולל זהו, להראות את מקורות המקור. מידע. כולל מקור, ולרוב המקור שלו זה ויקיפדיה, ולפעמים זה ynet, ויקיפדיה אני חי איתה אגב בשלום ברפואה, היא אחלה, או ויקי ברפואה היא אחלה, ממש good enough בטח לתלמידי תיכון, ynet אני לא חי איתו בשלום, אם אני ממש רוצה אז אני אכתוב לו באנגלית ואז הוא יביא לי באנגלית, אבל זה לרוב מספיק טוב לראות שהוא לא המציא לחלוטין דברים. אני משתמש במחוללי תמונות, אז אני משתמש במשהו אחר, אני לא אוהב את הדלי, דלי לא יפה לדעתי, ולאחרונה אני משתמש בסונו, אני גם כותב להם שירים בביולוגיה. נכון, כן, כבר עשינו את זה. אז... מגניב הסונו הזה. כן, אז כל אלו נוכחים אצלי. מה שאני מראה... אז באיזה מחולל תמונות אתה משתמש? פלקס. תאיית? FLU, זה בעצם לא המחולל, זה נמצא בכל מיני מחוללים, אבל אוקיי, זה המחולל, FLU, X. הבנתי. מחפש אותו. זה מה שאני אוהב, והוא יחסית, כשנותנים לו פרומפט שאומר תעשה את זה מציאותי וזה, אז הוא עושה עבודה די מציאותית, רואים שזה AI, אבל זה לא אכפת לי. זה גם בשכר? בעלות כספית? אז תראי, יש לזה, בכל מיני מקומות, אני יכול אחר כך לשלוח לך לינקים ותעבירי את זה הלאה, כן. יש כאלו שמאפשרים כמות מסוימת של תמונות בחינם. לרוב זה מספיק לי, ויש לי כרגע 4 משתמשי גוגל. הבנתי, זה הטריק. יש לי אחד שלי, יש לי אחד של בית ספר, אבל בית ספר לא יודע למה חסם אותנו, זה של משרד החינוך חסם את היוטיוב. וואו. לא יודע, אני לא יודע, אולי זה רק אצלי, אז פתחתי אחד מיוחד לביולוגיה בשביל יוטיוב, ויש אחד על שם הכלבה שלי, אז תכלס יש לי מספיק, ובבלק פריידיי שילמתי, היה משהו שתמורת $70 נתן לי שנתי די הרבה, ואמרתי יאללה, מה זה 200 ומשהו שקלים לשנה, זה כלום, אז עשיתי את זה בתשלום. אז עשיתי בתשלום, אני גם מאמין שזה נכון לשלם עבור שירות. אז אם דיברתי איתכם על משחוק, תגידו לי שאתם רואים את הלוח, אני חושב שאתם רואים אותו עכשיו. אז יש להם חדר בריחה אנדוקריני. שמקבלים דיאגנוזה והם צריכים למצוא, ובעצם מה שהם צריכים לעשות בחדר בריחה הזה, זה לתת לי את השורה התחתונה שיעביר אותם לחדר הבא. עכשיו אתם שואלים מה ההבדל בין זה לבין כל בוחן אחר? התשובה היא שאני קורא לזה חדר בריחה. כן, וזה תחרות והם מתקדמים עם זה, וזה סיפור של אתם בחדר מיון וקורא לכם משהו, הנה יש גם את זה. גרייבס, נכון, ואז הם צריכים לכתוב את המחלה והם צריכים לכתוב טיפול, וכמובן איפה אפשר בלי הקושינגאית שלנו, וזה מסתיים בזה הכל סיפור מבית החולים, אז שוב, זה המשחוק שמתחברים אליו ולסיפור של הבית חולים. ואם אני כבר מדבר על דברים כאלו, אז בעיקר בשלב שבו אנחנו לקראת סוף, או בשעות קושות של יום, הם מאוד אוהבים את הדבר הזה, שנקרא, איפה השאר סקרין שלי? אני עדיין לא סטופ שייר. שפרדי. ג'טר, כן. הם מאוד מאוד אוהבים את זה. אוקיי? אז מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? מי רוצה להזמין משהו? 200. 200 מה? קושינג 200, בוא ניקח 200 שונות, דווקא בגלל שאלוהים יודע מה ניפול שם. 200 שונות, בבקשה. מה מההורמונים האלו לא מופרש מהיפופיזה? אז, אוקיי? אוקיי. אז זה סתם דוגמה, וכמובן יש דברים כמו, לא, זה לא דוגמה טובה מבחינתי, בואו נראה אם יש לי כאן איפשהו דוגמה. אוקיי, איזה סיבה יש לתת פעילות של בלוטת תריס?
אז סתם דוגמה, אז יש הרבה, אז אני אומר להם, אוקיי, אתם נותנים 5, זה עובר לקבוצה הבאה, נראה אם יכולים להוסיף עוד, נראה הקבוצה הבאה יכולים להוסיף עוד, אז זה מכניס מתח, ואז הם מתעצבנים, כי אני אמרתי את זה, ואז הם שוכחים לגמרי שהם לומדים רפואה, כי הם עסוקים בלשחק, ועל הדרך הם כמובן עושים חזרה על כל מה שאני רוצה, כי פן, פן, פן. יש אפשרות לשתף אותנו במשחקים האלה? אז הרבה מהם לדעתי נמצאים נתתי, שכחתי איך קוראים לה, זאת שאחראית על אצל ליעד? נכון, העברת לליעד. לליעד. בקלאסרום. בקלאסרום, אבל אין לי בעיה גם לשלוח לכם לינקים לדברים האלו, בשמחה רבה. זה כשהם צריכים ללמוד בעל פה, ללמוד לכתוב את המושגים באנגלית, זה מאוד קשה להם. כאילו, מה זה קשה? זה ללמוד בעל פה. אז אני נותן להם תשבץ של זה. מישהו כתב לי כאן משהו בצ'אט. כן, שהם יסמכו ללינקים פה. כן. אז יש להם תשבץ של זה, ובעצם התשבץ הוא, הם צריכים ללמוד לכתוב את זה, אבל אז זה דרך תשבץ, זה עושה את זה קצת יותר פן ומשחק. ושוב עוד דוגמה, תחרויות קליניות, למה זה ברח לי? אני לא יודע. לא משנה, נותן להם תחרויות קליניות, ולפעמים אני נותן, הנה, רגע, הופ. אוקיי, זה דוגמה למקרים, שאני נותן להם מקרים, והם צריכים לפצח, ונראה מי מפצח אותם הכי מהר. ולפעמים אני נותן להם להמציא את המקרים הקליניים. אז זה משחק שעשיתי לסיכום, כל זוג קיבל מקרה מאוד מסובך, זה היה לפני הבגרות, מאוד מסובך, והם היו צריכים להציג את הרעיון הרפואי, אחד היה החולה, אחד היה הפציינט, שהמטרה שלהם זה להקל על אלו שלא מכירים את המקרה, לזהות את זה. זאת אומרת, הם לא אמורים להסתיר, הם אמורים לשחק את הכל. ואז בסוף הרעיון, התלמידים האחרים היו צריכים לבקש בדיקות דם. ואז אחרי שהם ביקשו בדיקות דם, הם היו צריכים לבקש הדמיות. ורק אז הם היו יכולים לתת דיאגנוזה. ואז התלמידים האחרים היו צריכים להציע טיפול. אבל גם אלו שהציגו את זה, היו צריכים להכיר את זה, כי הם היו צריכים לענות. עכשיו הייתי שם, בחלק מהמקרים ידעתי לתת להם. אבל זה באמת מקרים, אופס, סליחה, רגע, ברח לי. זה באמת מקרים מאוד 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 מסובכים, ששוב הולך למקום, תשמעו, גרייבס עושה גם TIA, כי יש פרפור פרוזדורים. בקושינג אתה רואה השתנה, אז שאתה מקבל מקרה קלאסי, זה לא אומר שזה אמיתי. כי בבגרויות שלנו, קשה מאוד לפספס את המקרים הקליניים, וזה סבבה, כי אנחנו לא אמורים להקשות עליהם בזה. אבל כאילו, יש ממש מילות מפתח שאנחנו יכולים להגיד להם, אתם רואים כתמים על השפה, אתם יודעים מה זה, אתם רואים עיניים בולטות, אתם יודעים מה זה, עכשיו, אין להם קושי בדיאגנוזה. שוב, זה בסדר, אבל... אז זה לחזור בואו נהיה קליניים ובואו נעלה את רמת הקליניקה שלנו. ולגבי השאלה, איפה הדוגמאות להשתתות שאמרתי, אז אני אתן לכם שתי דוגמאות, זה אחת מהן, זה במערכים שלי למטה אני כותב לעצמי, כיוון שאני לא זוכר כלום, אז אני כותב לעצמי הערות למורה, אוקיי? זה יחסית בהתחלה במבואות בריאות, אז אתם רואים מה כתבתי עצמי, להביא כרית, אני אהיה שמן, אני הבאתי סיגריה, משקה ממותק, הבאתי ממתקים, הבאתי למישהו מהם חלוק לבן וסטטוסקופ, והם היו צריכים לראיין אותי. עכשיו, הם היו צריכים לראיין אותי, ואני שיחקתי באמת בהמה גסה, כאילו לא גס אלא כזה כמו הדמות שאנחנו מדמיינים, כשאנחנו רואים את הבחור הזה שטוחן בורקסים, מעשן, שמן וכן הלאה. והמטרה של האחרים היה בכלל לראות את הסקילס של רעיון, הם היו צריכים לכתוב מה היה טוב ברעיון, מה לא היה טוב ברעיון, איך לדעתם היה צריך לשפר, ומזה יצאנו למיומנות של רעיון. עכשיו, אני הוצאתי כמובן את הבן אדם שבא לראיין אותי גדול, כי הוא גם עשה דברים יפים. אבל עצם העובדה שאני עשיתי את זה, שובר המון שוב, הכניס פן פנימה. ועוד דוגמה אני אתן לכם למקום שוב של ההשתתות שלי, זה דיברתי עליו. יש לי באנדוקרינולוגיה ובביולוגיה את פינת השיר מדי פעם. אני לא יודע אם אתם יודעים שדני סנדרסון היה במגמת מדעי בריאות, אז אני מספר להם את זה, ואני מספר להם שהשיר דון קישוט הוא נכתב בהתחלה על דון קושינג,
ואני מראה להם את המקומות, ואני שר את זה עם דני סנדרסון ברקע. עכשיו, זה לוקח, ואני לא אגיד מגחיך, אבל מקליל את כל הדבר הזה, ולזכור את השיר הזה, או להתחבר לדברים, הביטי בפנים, ראי כמה עגולים, חדשקונים ושפם, עולה לחץ דם, זה הכל ביולוגיה, ובמחזור הראשון שמתי להם את זה, כי אותי שעמם השיעור, אז לפני בגרות כותבת לי אחת התלמידות, למה יש קיב פפטי בקושינג? עכשיו, אמרתי, מאיפה את מביאה את זה? אומרת, לא, כתבת בשיר. אז הסברתי למה יש קיב פפטי, כי אני לא זכרתי בכלל שכתבתי את זה שם. עכשיו אני כבר מכיר את השיר יותר טוב, כי הוא כבר עונה שלישית רץ, אבל אז כל הדברים האלה הם בעצם כל מיני כלים בשיקולים שלי לגבי בניית שיעור, מעבר לדברים, איך לחשוב על חוויה בכל מיני צורות שונות ומשונות, כדי להפוך, עכשיו ברור שיש גם את הדברים המשעממים, כי בגדול גם זה צריך להיות, אבל אני מרגיש שהבייס של השיעורים שלנו יכול להיות מאוד משעמם. זה תמיד נכון. זהו, זה מה שמקווה חסתי דבר שאני מקווה שזה היה בסדר, שזה פחות או יותר מה היוצא מן הכלל, לא רק בסדר, אני כולי חיוך מאושר, מאוזן לאוזן, בדיוק מה שחיפשנו, מישהו שיעשה לנו ככה out of the box, גישה אחרת, משעשעת, מקורית, באמת עם עובדות שאנחנו לא כולנו שולטות בזה, בוא, אני אומרת כולנו, כי יש פה אולי עוד גבר אחד חוץ ממך, אז מותר להגיד כולנו, גם אני מתחבר בכיף לצד הנשי שלי. זה מצוין, וכל מי שלא היה הפסיד, לדעתי את אחד השיעורים הכי טובים, אחד המפגשים הכי טובים שלנו. וואי, איזה כיף לי לשמוע, חד משמעית, היה מעולה ומלמד המון. אני כל הזמן מחפשת את החוויות ואת המשחוק ואת הדברים הכיפים שיעשו את השיעורים יותר מעניינים, ונתת לי המון רעיונות. תודה רבה, גם אני כל הזמן מחפש את זה, אז אם יש לכם רעיונות, אני אשמח גם לשמוע. כי אני חושב שכולנו על הסיפור של הנודע של ניוטון על כתפי קודמים לנו, ואני חושב שאחד מהדברים היפים במגמה שלנו זה הקבוצה המדהימה שיש לנו. חד משמעית. כן, לגמרי. בביולוגיה זה ממש חסר לי משהו כזה שאני יכול חופשי לשאול את השאלה הכי מטומטמת, כולם מביאים לי רעיונות, דברים וזה, וכאילו איזו שיתופיות ממש כיפית ומרגשת. א', כן, בביולוגיה הם הרבה יותר שיפוטים. שמישהי תשאל שאלה לא במקום, אלה משמור. לא רק זה, גם כאילו, אם לא דייקת בדיוק במה שאמרת, וזה נראה לי כל כך לא חשוב, התלמידים לא יזכרו 90% ממה שאנחנו מלמדים אותם. מה שהם יזכרו זה את המוזיקה הכללית. אז אם לא דייקתי במשהו ולא אמרתי, יאללה, מי מהם שלא יהיה רופא, לא משנה, ומי שיהיה רופא, יגלה את האמת כשהתחיל ללמוד רפואה, ואז הוא יגלה מחדש את האמת כשעושה את ההתמחות. כי כל פעם אתה מגלה שכל מה שלמדת לא שווה כלום. אבל הוא יזכור שהיה לו כיף סביב הדבר הזה, והוא יזכור שהיה לו מעניין, והוא יזכור בגדול את ההיגיון הכללי של ביולוגיה, או את ההיגיון הכללי של רפואה. ומבחינתי דיינו. וזה יותר חשוב לי מאשר להיות מדויק, ולעשות האנשה או לא האנשה למחלות או לגופיפי גולד. כן, אנחנו מצד אחד מאוד מאוד, מה זה, אני לפעמים פוסלת שאלות אם זה יותר מדי האנשה, על מה אתה כותב, איך זה יכול להיות, זה לא קורה, אבל אתה צודק, כי דרך האנשה זה יותר מחבר, יותר מקשר, יותר מנגיש, זה יותר מנגיש. אפשר לשים מהם גבולות, להגיד להם, יש הבדל בין שיחה לבין כתיבה. כתיבה היא צריכה להיות יותר אקדמית, אז כתיבה תעשה תהליכי ובלי אנשה, אבל כשאנחנו עוסקים בהבנה, אז אנחנו נתקוף את ההבנה מכל כיוון אפשרי, כדי שהפיסות פאזל האלו יתיישבו יותר טוב. נכון. אני יכולה לשתף רעיון? כן, בטח. רעיון שממש יישמתי, רעיון של אחת המורות אצלנו שהיא אלופה ב-AI, ושאלתי אותה, יש לך רעיון ככה, לתת לי משהו, עוד משהו לעשות חוויה בשיעור? אז היא אמרה לי, כן, בטח, בשיא הכלילות, פשוט תכנסי לצ'אט GPT, תפתחי אותו בכיתה, עשיתי את זה קודם לבד, עוד לא עשיתי את זה בכיתה,
ותכתבי לו, אני רוצה שתהיה קרדיולוג, סתם דוגמה, כן? מומחה סתם אני כתבתי לו עכשיו, אתמול בערב, שבת כתבתי לו, מומחה לאי ספיקת לב, סתם זרקתי ספונטנית. ואני רוצה שתשאל תלמידים בגיל 15 שאלות והם יענו לך תשובות, ותעשה את זה בצורה קלילה ומשעשעת, מצוין. וזה אז היה מעולה. האמת שאפשר לקחת את זה גם לכיוון של לתת לו להיות החולה והפציינט, ושהם ישאלו כן, אותו, חד משמעית, חד ויבקשו משמעית, ממנו. ואפשר באותה לגמרי. מידה להגיד להם, נכון, למדתם על מחלות, כל אחד עכשיו מייצר לי דמות בכל תוכנת ציור, שכוללת כמה שיותר מהדברים, ואחרים יצטרכו לפענח מהדמות, או לחילופין, אתם צריכים להסביר מה קלטתם, נראה אם ימרו את כל הרמזים. זה רעיון מקסים מה שאת אומרת, וזה כאילו וואי, פום, מעולה. פותח לאלף ואחד דברים שאפשר לעשות, והם הכל באמת רפואה, כי ברפואה אנחנו פוגשים את החולה כמו שהוא נראה. נכון. והוא, שוב, הוא תמיד, הוא לא בא עם כל הסימפטומים, הוא בא עם חלק מהסימפטומים, ואין בעיה לשים עוד משהו. באנדוקרינולוגיה בסוף אני עושה להם קהות סיכום, ואחד מהדברים שלי בקהות הסיכום זה נערה או אישה צעירה בהיריון. עכשיו, הם כמעט אף פעם לא מצליחים את זה. באמת, הם לא מצליחים את זה, כי פשוט הם לא חושבים על זה, כי אתם כל כך ממוקדים על אנדוקרינולוגיה, אבל אם בא אליכם מישהו שאין לה וסת ואין לה זה וזה, איך אתם לא חושבים דבר ראשון על לקחת לבדיקת הריון? זאת אומרת, לפני שאתם נכנסים לבדוק לבדיקת דם לקושינג וכל דבר אחר, מישהי שצעירה, בת 20, אומרת, אין לי וסת כבר חודשיים, קודם כל, הנה סטיק, תעשי בדיקת הריון. נכון. זה רפואה. נכון. כתבה לי עדית, אני מניח שעדית, כי זה בלי... כן, עדי זמיר. כתבה לי, נשמח לקבל את הכישורים למצגות. אני נתתי... לא, זה לא אני כתבתי, למרות שגם אני אשמח לקבל את זה. עדית, אמרתי, יש כאן עם תף בסוף, יש כאן עדית. עדית. כן, אני כבר משתמשת במצגות שלך כבר כמה פעמים, שלחת לי אותם בפרטי, ואני מאוד נהנית מהם. הם כולם נמצאים בדרייב, ואני נתתי את כל המצגות שלי ליעד. הם כולם נמצאות בה. עכשיו, ברור, זה כל הזמן עובר בגדול, זה עובר אבולוציה, אבל דווקא אני חושב שהמצגות האחרונות שלי פלוס מינוס נמצאות, כי השנה משום מה לא נתנו לי ללמד מדעי בריאות, אני מלמד רק ביולוגיה, אז... אני יודע, לא נכנס לזה עכשיו. אז כל המצגות שלי נמצאות שם, ועוד הרבה דברים שהכנתי ושלחתי, אבל שוב, אני מת על השיתופיות הזאת במגמה, מת עליה. זה יוצא מן הכלל. כל פעם, זהו, אז תודה רבה לכם על הקשב. אורי, תודה רבה, תודה ענקית, למדנו ממך. בשמחה, תודה רבה. אני חייבת לציין באמת שמה שלמדנו ממך היום, אני לא חושבת שאיזושהי השתלמות אחרת. תודה, אבל אני באמת לא מרגיש שאמרתי כאן, לא יודע, שאמרתי משהו שלא מובן, לא יודע. תקשיב, אני רוצה להגיד לך, אני יודעת למה אתה מתכוון, ואיפה שאפשר להכניס הומור, אבל שלא עולה לי בבריאות וזמן, אני אכניס הומור. אבל בשביל לעשות את זה כמו שאתה עושה את זה, לחפש את התמונה הנכונה, במקום הנכון, בתיאור מקרה הנכון, בדיוק זה כבר זמן, ואני, מה זה קמצנית על הזמן בשנים האחרונות? אז אצלי המצגות הן באמת מקיפות כמו שצריך. תלמיד שיושב איתי בשיעור ואחר כך לומד מהמצגות, מוכן לבגרות 100%, אין ספק, אני באמת בלב שלם. רק מה, חסר הקטע הפן הזה. הפן נעלם בדרך, ועכשיו אנחנו קצת יותר מקלילים ויותר זה, אבל באמת יוצא מן הכלל שאתה עושה את זה ואיך אתה משלב. אני מאמין מאוד גדול, אני חושב שאי אפשר ללמוד אחרת, אבל נקודת המוצא שלי... אתה צודק 100%. אתה באמת צודק 100%, אין ספק. אתה בטח רואה לבד מה שכותבים פה בצ'אט, כולם מודים לך. לא ראיתי, אני אראה. אז אני אקריא לך תכף, אני אעצור שנייה. לא, אני אפתח את הצ'אט ואני אקרא, פשוט לא הסתכלתי. כן, לא, באמת תודה רבה, אני ממש... מרתקת, וכולם מחפשים את ההקלטה, הם יקבלו את ההקלטה. לא מגיע למי שלא היה פה, לא מגיע לו הקלטה. מה? מי שלא היה, שוב, המטרה שלנו... מה היתרון הגדול בהקלטה? זה המהירות כפול 2. כן, זה נכון. לא, אויף, אני לא אוהבת. לא חשבתי על זה אפילו. אם אני רואה הרצאה בהקלטה, אני חייבת כל מילה בשקט, להפך, יותר מעט. אז היתרון הוא, יש שני יתרונות בהקלטה. אחד, מהירות כפול 2, ב' פאוז.
כן, הפאוז כן, אבל לא מרוץ אז אופניים. אני לפעמים רואה כל מיני דברים, וזה שאני יכול להריץ ולעצור איפה שמתאים לי. לא, זה יוצא מן הכלל, באמת אתה משקיע דברים, באמת אני כבר לא מצליחה להשקיע את זה, אני באמת מודה ומתוודה. זהו, אני מנסה להעליב אותם עם כל מיני כלים של AI, כל הסונו הזה שהכנסנו עכשיו, והם נורא מתלהבים מזה, אבל לא יותר מזה. כי זה חוזר פן. אז כאן בביולוגי יש לי את הצמד דנה N אלכסנדר, שמלווים את כל ה-DNA, והם עוברים את כל הסיפור חיים שלהם משנות ה-50. לא מכירה, מה אתה מדבר? זה שלי. כן, הבנתי שזה שלך. זה צמד ששר, בשנות ה-50 הם שרו שיר רוק אנד רול על DNA לחלבון, אחר כך יש להם רוק, כי בשנות ה-70 הם עברו לרוק על מיטוזה, ואחר כך יש להם ראפ באטל של מיטוזה מול מיוזה. עכשיו זה הכל סונו. כן, הכל סונו, זה מדהים מה סונו. עכשיו, עצם העובדה שיש זוג שרץ ומתקדם, זה בונה עוד תים לשיעור שמכניס עוד איזשהו משהו שנקרא חוויה, כי כבר הם יודעים מי זה דנה ואלכסנדר, והם יודעים דני סנדרסון יש גם שיר בביולוגיה, כי כמו כל תלמיד מדעי בריאות, הוא כתב את שיר הפוטוסינתזה, יום בעיר של שמש, אין שום עננים, זה שיר הפוטוסינתזה. נכון. אז הם מכירים גם את שיר הפוטוסינתזה, אז הם יודעים שדני סנדרסון היה שם, וכאילו אז השטויות האלו לדעתי הם מה שהופכים את הדבר הזה לקצת יותר ייחודי. אתה צודק 100%. אתה צודק 100%. אגב, בשיעור האחרון אני שמתי את השיר מקרפול של טיפקס, יש שם את סמי וסומו, ואמרתי להם, תנחשו איזה מחלה שלמדנו עליה מסתתרת בתוך השיר הזה, ויש שם כאילו קטע שהם מספרים על קרישי דם שעולים למוח, קרישים של דם. וואלה. שעולים למוח, ואז כולם צעקו כזה, פרפורליות. איזה יופי של רעיון. תודה, אז כן, זה... גדול. זה גם סתם עוד רעיון קטן. מחפש את המילים, ממש. טוב, אנחנו נסיים את המפגש. תודה רבה לכולם. ביי, להתראות. תודה רבה. בשמחה רבה מאוד. אני מסיים את המפגש עם חיוך ענק מאוזן לאוזן. איזה כיף, תודה רבה מאוד. ביי ביי. תודה רבה. תודה.